צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא. כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא. כשבא לי טוב, כשבא לא טוב, למה? זה יורד ממנו, ואם זה ממנו, אין רע יורד מן השמיים. תודה השם. דוד המלך שר לקדוש ברוך הוא כשהבן שלו רודף אחריו להרוג אותו, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. הבנתם? הוא לוקח כינור, מזמור לדוד, הבן שלי רודף אחריי, איזה כיף, השתבח שמך עליי. אתה יודע איזה טיולים אני עושה במדבר עכשיו, הוא רודף אחריי, ראיתי פה מקומות, חבל על הזמן. אם לא רודף אחריי, לא הייתי רואה אותם בחיים שלי. אלה יותר רציני, הבן שלך רוצה להרוג אותך. שואלת הגמרא, מזמור לדוד? קינה לדוד מבעלה. מה זה מזמור לדוד? מה שלך רודף אחריך? מה אתה מזמור? שמעו רבותיי, גם פה יודע לגלות טוב. מזמור לדוד, אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, מזל שזה הבן שלי רודף אחריי. איפה יכול אם הוא יתפוס אותי, אולי ירחם עליי. תראה לך שרודף אחרי זה עבד או ממזר, יתפוס אותי, יקרא אותי. ברוך השם, זה הבן שלי. אז בסדר. אז מזמור, תודה. מי יכול ככה להגיע לכאלה רמות? דוד המלך אמר, 150 מזמורים. 150 מזמורים. מי שאומר תהילים, המעלה שלו גדולה ועצומה אצל הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, ביקש דוד המלך מהקדוש ברוך הוא שכל מי שיקרא תהילים יהיה כאילו עוסק בנגעים והעולות, בדברים הכי חמורים בתורה. דוד המלך השקיע את כל הנשמה שלו בתוך התהילים. זה כל רגע, אלה זה רגעי התבודדויות שלו ודיבורים שלו עם השם יתברך. זה פלא פלאות. הכל תודה, תודה, הכל טוב. עודי השם בכל לבב, כל הזמן הוא מברך ומשבח ומודה ותודה ותודה ואיזה יופי, איזה בריאה, איזה... בוא'נה, מאיפה הכוח הזה? רבותיי, זה אדם שיכול לחיות במרדפים כל חייו, הוא סובל. רבותיי, דוד המלך סבל מקטנותו, אחים שלו זרקו אותו מהבית, אבא שלו ואחים שלו זרקו אותו מהבית, אמרו לו אתה ממזר. דוד המלך אוכל כל החיים שלו בחוץ, אחים שלו בפנים בבית, הוא אוכל בחוץ. אתם יודעים איזה מנודה הוא היה? אחרי שהוא מתחתן כבר, הוא מנצח את גוליאת. נו, הגעתי לתהילה שלי. ממליך אותי שמואל הנביא. הלו, הכל טוב, נו, מה עכשיו? החם שלו, שאול רודף אחריו להרוג אותו. כל חייו הוא במרדף.